שמי עדנה חורין, אני כמעט בת 73, כן? וחיפשתי המון זמן פתרון לבעיית שחיקת סחוסים בעמוד השדרה, שאני סובלת מזה. והתשובות שקיבלתי מהרפואה הקונבנציונלית זה אין מה לעשות. אין מה לעשות, זה הגיל וזה יהיה עוד יותר גרוע, ואם כואב לך תקחי כדור נגד כאבים, וזה המצב, אבל אני חיפשתי פתרונות אחרים. ודרך האינטרנט הגעתי לתוכנית של אלי, והתלהבתי, אמרתי ננסה, ניסיתי, וקודם כל הקשר עם אלי היה מדהים מהרגע הראשון, הוא היה כל כך חיובי וכל כך נחמד, וניסיתי את התוכנית שדרך הדרקון במשך שבועיים, ואמרתי וואלה מצאתי את מה שטוב לי. אמרתי אני מסוגלת לעשות דברים שלא חשבתי בכלל שאני אוכל לעשות, ומאז הדברים רק הלכו והשתפרו. אני הצטרפתי לתוכנית שדרך הדרקון באינטרנט, אני מתרגלת כל יום בבית, נורא נוח, כן? פותחת המחשב, ואני חושב, אם הייתי צריכה לצאת החוצה ולעשות את זה, לא בטוח שהייתי עושה. בנוחיות של הבית זה נפלא. התוכנית היא נהדרת. הייתי בסדנה הקודמת של אלי, זו הסדנה השנייה שלי. קודם כל הוא איש מקסים, והוא תמיד קשוב, הוא תמיד עונה בחיוך,